יש פה עוד מרוקאים? את מרוקאית מלאה? מה זה? חצי. גם חצי? מה החצי שלי? מעורבב. מעורבב? משהו בא, עשה מבחנה, זרק להכיר, מה החצי השני? 7 דורות בארץ, זה הכל. 7 דורות בארץ, אבל תגידי דברים, תתחיל לזרוק, מה שאת יודעת. חלבים. חלבים זה סורי. בוא נתחיל, תתגידי את השמות של המדינות הערביות. חלבים זה מעדן חלב נחמד כזה עם גרעינים מלמעלה. חלבים זה סורי, וזה אויב. קדימה, מה עוד? סורים, עיראקים. סורים, עיראקים. את סורית, עיראקית ומרוקאית. וואו. אני דה ערבית, התכנסה. וזה גם את יודעת, זה כמו בבדיחות. סורי, עיראקי ומרוקאי קפצו ממטוס, וזה רק את. זה פשוט רק קפץ ממטוס, אין אף אחד, המסנח לא יפתח רק אחד, כי זה צריכה להיות מודאגת מהבדיחה הזאת. עכשיו, מה שמעניין את המרוקאים בחיים, הדבר היחידי שמעניין אותם זה עין הרע. בשביל זה הם חיים. כל הזמן זה חס וחלילה, בן תורת יוסף, דופקים על רהיטים ויורקים. כל הבית מלא סמכתות, אי אפשר לשבת עליו. ואתה לא יכול להגיד כלום למרוקאים, אתה לא יכול להגיד להם גם דברים טובים. אתה אומר לו, איזה ילד יפה שלך? חס וחלילה, ילד מכוער! הוא בוכה, טוב מאוד נגד עין הרע. הוא קפץ מהחלום. מצוין, בן תורת יוסף. לא מגלים על הריון. עד חודש שהיא, האישה לא בהיריון, נגד עין הרע. מה פתאום? היא לא בהיריון. עכשיו היא מתחילה ללדת בסלון. היא לא בהיריון, היא סתם דבת. איך היא לחדר עד והתינוק? איך היא לחדר? עכשיו, הדבר הכי מעצבן אצל מרוקאים, זה שתמיד הם אוהבים לספר כמה טוב היה להם במרוקו. היינו עשירים, היה לנו שתיים, גרנו בארמון. זה מגיע למצבים אבסורדיים. אבא שלי המלך מרוקו. בלילה הרסנו הכל וברחנו. לא, למה? היית מלך מרוקו. העדפנו דימונה. שקרים של מרוקאים, שאין דבר כזה בכלל. יצאתי פעם עם מרוקאית אחת, נסענו לארצות הברית, הגענו לאלסקה, פתחתי ספר הדרכה לתיירים, אמרתי לה, את יודעת שהטמפרטורה הממוצעת פה היא 0 מעלות? אמרו לי, יענו לא חם ולא קר. אתם אני לא מבין, מה לא בסדר? 0 מעלות, לא פעם לא קר, מה אתה רוצה למרוקאים? עזוב אותה, למה אתה נתן למרוקאים? זה חדשים, מה אתה רוצה? הדברים הקטנים בישראלים, זה דברים שאתם לא יכולים להבין. אתן לכם דוגמה, כולם מכירים את זה. מצחיק אותך? ואת בשוק, כאילו באת לסטנדר ומה חשבת שכולם נהיים מצחיק? זה מצחיק אותי, באמת, איזה קטע. אתה יודע, אנחנו פה מוכנים לפילהרמונית ולא צוחקים ולא צוחקים. אני לא מבינה. הוא עם הכינור, עם החליף, אני לא מבינה. פתאום זה מספר אותי כל דווקא זה מצחיק. צריך לעשות את זה עוד פעם. איפה באת? מה זה מוסד מובר עליך? מה זה דבר? כאילו אתה סביבה לגמרי. תודה נשמה, הרסתי לך חיים, היא רק נהנתה, הרסתי לה הראש, אתה יודע, תקשיבי, כשאת חוזרת בטיסה של מטוס ישראלי, אוקיי, לפני נחיתה אומרים לכם כהוראות בטיחות לעבור ממצב שכיבה למצב ישיבה. עכשיו, במטוס ישראלי, זה מצב שכיבה? וזה מצב ישיבה. האמת, הגזמתי, זה מצב שכיבה וזה מצב ישיבה. לפעמים הדעת שואל אותך, עברת מצב שכיבה למצב ישיבה? רגע, בוא נבדוק, אני לא שמתי לבוא תבדוק. מה אתה אומר? עברתי או לא עברתי? אני לא יודע. תבוא מהצד, כי אתה לא תראה משם, אתה צריך להיות מהצד. תביא את המצבים, תבוא, אין מה לעשות, זה העבודה שלך, אתה דייר, אל תתחיל עכשיו, גם אני לא רואה, אני לא יודע, אולי זה סתים אגב וזה סתים אגב. כאן הקברתי, תן מה לעשות, אולי הוא יראה, אני לא רואה, אני לא יודע. עכשיו, מה קורה כשהמטוס מתרסק? כל אלו שהוא במצב שכיבה ניתקים ואפילו תכף חלונות ואלה במצב ישיבה, אמרו לכם, ניפגש בקרקע, חבל שלא הקשבתם.